מרב משה החליטה לעשות את הכל הפוך, קודם כל משפחה עם שלושה ילדים, רק אחרי זה לימודים. האקדמית תל חי סייעה לה לא מעט להגשים חלום, היום היא כבר בשיאו של תואר שני בהתנהגות ארגונית. אהלן. היי, שלום. אז זה בעצם כמו חתונה הפוכה, נכון? קודם כל משפחה ואחר כך לימודים. נכון. איך זה אפשרי? בעיקרון, החלום שלי הכי ורוד היה להיות אקדמית, ולהשיג תארים מתקדמים ולנהל אנשים. אבל מהר מאוד הכרתי את מי שהיום הוא בעלי, והתחייבנו למשכנתה, קנינו בית, משכנתה ל-24 שנים, ילדנו שלושה בנים מקסימים, אחד בן 20, האמצעי בן 18 והקטן בן 14, ורציתי מאוד להיות אימא. רציתי להיות אימא שנמצאת, שנוכחת, שעוזרת. ולא חשבתי שאני אוכל להתפצל בצורה כזאת של גם לעבוד, לפרנס וגם ללמוד תואר מתקדם וגם לגדל המשפחה כמו שאני רוצה. אז ויתרת כאילו על הלימודים בהתחלה, בהחלטה? ויתרתי. בזמן שכל בני המחזור שלי עשו את המסלול הרגיל של צבא, טיול אחרי צבא, לימודים והקמת משפחה, אז אני קודם הקמתי משפחה. ורק אחר כך... והרגשת תחושה גדולה של פספוס או של ויתור? בעיקרון כן. תמיד היה לי את ההרגשה שאני מפספסת משהו, שאני רוצה את זה כל כך, אני רוצה להתקדם מקצועית ואקדמית, וידעתי שבאיזשהו שלב לאורך הדרך אני אגשים את החלום הזה, ובסוף זה קרה, אמנם בגיל מאוחר. מה זה משנה? כי הסתכלתי על זה שבעצם מקומות עבודה מסתכלים על גיל. למרות שהיום יש גיוון גילאי, ואם אתה נכנס לחברת הייטק, אז אתה רואה מבני 18 ועד בני 60 ו... אבל נורא, כאילו, היו לי חששות. הכבוד היו שכאילו, אוקיי, אני אלמד, ומה יהיה אחר כך מבחינת המסלול הקריירה? מה, אני אפתח קריירה בגיל... האם האקדמית תל חי נתנה לך איזשהו מסלול מיוחד לאנשים שנזכרו מאוחר או שעשו את הבחירות שלהם? האמת היא שזו בחירה בעיניי סבירה לחלוטין, אבל מה בגמישות שם, או האם יש מסלול מיוחד שמיועד לאנשים כאלה? כן, בהחלט. האקדמית תל חי פתחה באיזשהו שלב מסלול מותאם לאנשים עסוקים, זה נקרא, ממש ככה. וואלה. שאתה יכול גם לעבוד, גם להיות בעל משפחה, וגם ללמוד בצורה איכותית וטובה ומיטבית. ואמרתי, וואו, כאילו, ששמעתי על זה, נצצו לי העיניים. הנה, הנה, הנה הזדמנות. וגם להיות בעלת הפרעת קשב. וכן, ולהיות, וזה גם אחד הדברים שבגללם פחדתי ללכת ללמוד. אבל הובחנתי במרכז חממה של האקדמית תל חי, וקיבלתי כל מיני הקלות. וזה די עזר לי במבחנים, למען האמת. בכלל, כל האווירה בתל חי, באקדמית תל חי, הייתה מאוד מכילה. זה ארגון גדול, כן, בטח לא כמו, נגיד, אוניברסיטה אחרת, שמותר לי להגיד שמות של אוניברסיטה אחרת, אבל בהחלט ראיתי שרואים אותי בגובה העיניים, שסופרים אותי, שמתייחסים אליי. הקהילתיות שיש באקדמית תל חי, בכלל, אתה נכנס לקמפוס, אני לא יודעת אם יצא לך להיות באקדמית תל חי אי פעם. אבל הרבה ירוק, נכון? ירוק. אתה נכנס כל החרמון וכל הגולן והכל ירוק, ואווירה כזאת של ממש כזה, כמו, לא יודעת, טאי צ'י יוגה כזה, לא יודעת, וולנס, וולנס. וואלה. אוקיי? ובגלל שהיה לי כזה... הייתה לי כזו חוויה טובה בתואר הראשון. זה למה שלא שאלתי את עצמי, רגע, אני אלך לאוניברסיטה חיפה, אני אלך לאוניברסיטה כזו או אחרת, מכללה אוניברסיטה, ואז אמרתי, לא, אין סיכוי שאני עושה את זה במקום אחר. זה היה כזה, ברור לי שאני הולכת לעשות תואר שני גם באקדמית תל חי, בגלל החוויה הזו, המעצימה הטובה. ואת למדת ואת מתמחה בוולנס של אנשים בתוך ארגונים. לגמרי. השירותי אנוש בעצם, כאילו, זה ממש מותאם אופי. אני אדם מאוד מכיל, מאוד אמפתי. רואה את האחר, שומע אותו, מבין אותו, רואה את העולם מנקודת המבט שלו, מהעיניים שלו. וזה מה שצריך להיות בתור אדם של שירותי אנוש. בעצם...
בעצם... זה שם המקצוע שלמדת, שירותי אנוש? שירותי אנוש ולא משאבי אנוש. אוקיי. כאשר שירותי אנוש מכיל בתוכו גם את משאבי האנוש. משאבי האנוש תפקידם גיוס, מיון, השמה, הדרכה וכו'. כאשר אתה הולך לניהול לשירותי אנוש, אתה בעצם בראייה מערכתית מתכללת, אתה עושה הכל, אתה למען כל בעלי העניין, מה-high corporate executives ועד העובד הכי הכי זוטר, הם הלקוחות שלך, הם העניין שלך, הם המוקד שלך. אתה אמור לעשות שיהיה להם רווחה, well-being, אתה אמור שהם יהיו שבעי רצון, שאיכות החיים שלהם תהיה יותר טובה בארגון, שיהיה איזון נכון בחיים שלהם בין עבודה לבין הבית, אוקיי? דברים כאלה. וזה ראייה מערכתית של אדם שהוא לומד שירותי אנוש. שזה דבר יפה, שבעצם את יצרת איזון בין הבית לבין העבודה שלך, גם אם באיחור, אבל אין דבר כזה איחור, כל דבר בזמנו, הכל מדויק. עכשיו את עושה את זה לאנשים אחרים? לגמרי, לגמרי, כן. יפה מאוד. עלי והצליחי, תודה רבה. תודה רבה לך גם. תודה רבה, מירב, תודה רבה.